ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמה וירוויח. הערב יהיה לחזרה בתשובה של נוגה בת ישראלה, זיווג הגון לאיילה בת אריאלה, והצלחה לכל התורמים לארגון ההרצאה. הערב גם יהיה לעילוי נשמת הוריי וחמים נוחתם עדן, וברכה לסיני נהוראי בן יוכבד ואשתו אודליה בת יפה, שמחה והילדים, ולעדיאל בן אודליה רפואה שלמה, בריאות והצלחה בגידול הילדים, הצלחה בכל העניינים, פרנסה טובה ויראת שמיים טהורה, בזכות תרומת הרכב הפרטי שלו לכל חודש אלול להפצת תורה בתליית מודעות. חודש אלול הגיע וחשבון הנפש צריך להיעשות. החסיד בעל חובת הלבבות רבנו בחייה זיכרונו לחייה עולם הבא ייחד שער שלם לעניין של חובת חשבון הנפש. בפרק ה' הוא חוקר מתי חייב אדם לעסוק בכך. האם אדם צריך לעשות חשבון נפש פעם בשנה, פעם בחודש, פעם בשבוע או פעם ביום? והשיב, החשבון חייב בו האדם תמיד עם כל הרף עין, ואם יוכל עם כל נשימותיו. מניין הראיה שלו? מציווי המלך, וכתב לו את משנה התורה הזאת על ספר מלפני הכהנים הלוויים, והייתה עמו וקרא בו כל ימי חייו. מכאן למד רבנו בחייה וכותב, וכפי זה אחי, ראוי לך להתנהג, להרגיל החשבון עם נפשך בכל שעה ובכל רגע לאל יתברך. בוודאי שהוא בעצמו נאה דורש נאה מקיים, ובכל הרף עין ובכל נשימה ונשימה ערך חשבון נפשו עם אלוקיו, ולא בכדי נקרא רבנו החסיד. אבל מה אנו כערכנו צריכים לעשות? אז לפחות שלא יעבור עלינו יום אחד בלא חשבון נפש. על זה יש גמרא בחולין ק"ה, אמר שמואל, אני לעניין זה כחומץ בין יין לגבי אבא, שאילו אבא היה מסייר נכסיו פעמיים ביום, ואני איני מסיירם אלא פעם אחת. ושמואל אמר שכל המסייר נכסיו בכל יום מוצא מעה כסף. הגמרא מספרת שרב אסי סייר נכסיו בכל יום ושאל היכן המעות שהבטיח שמואל. הוא אמר שבכל יום מי שמסייר נכסיו מוצא מעה כסף, והוא היה מסייר ושואל איפה המעות. פעם ראה סכר מים שנפרץ בשדה ושכרו מבעוד מועד לפני שיפסיד כל הזרעים, ואמר, עכשיו מצאתי בבת אחת את כל המעות המובטחות. אביי סייר נכסיו ומצא את אריסו נושא עצים שביקש לגנוב אותם ממנו.
אמר לו להיכן? השיב לו אליך. אמר לו כבר קדמוך חכמים שהורו לסייר הנכסים. זאת אומרת, בזכות זה שהוא סייר את הנכסים הוא תפס אותו גונב. אבל יש להבין עכשיו את הגמרא. ודאי שראוי ורצוי לפקח על הנכסים, אבל שזה יהיה המודד לחשיבות של האדם. לומר שאם אביו מסייר פעמיים ביום ושמואל מסייר רק פעם אחת, אז הוא אומר שהוא לגבי אביו כחומץ בין יין, אבא שלו יין והוא חומץ כמו יין שהתקלקל. זה המודד. ככה מודדים בני אדם, תלמידי חכמים עצומים. אבל החפץ חיים זכר צדיק וברכה פקח את עינינו להבין את דברי חכמים וחידותם, וכתב שהעומק של כוונתו של שמואל היא לקניינים הרוחניים הנצחיים וסיורם. הכוונה היא עריכת חשבון נפש על המעשים, האם הם ראויים ורצויים לפני השם אם לאו. אביו של שמואל היה חסיד גדול, כמו שמביא רש"י בחולין ק"א, והיה מתבונן בנפשו פעמיים ביום, בצהריים ובערב. ושמואל בנו החשיב עצמו קטן ממנו. למה? כי הוא עשה חשבון נפש רק פעם אחת ביום. ואמר על זה שמי שיסייר נכסיו בכל יום ימצא מעט כסף. כלומר ודאי ימצא דברים לתקן אותם. הגמרא מספרת שרב אסי היה עורך חשבון נפש תמידי ולא מצא דבר הצריך תיקון, עד שפעם אחת עמד על מכשול שאילו לא היה מאתרו מבעוד מועד היה עלול למוטט אותו כליל חלילה. ואביי מצא פעם שהיצר הרע התחזה כמדרבן לדבר מצווה, והיינו שהאריס אמר לו שהוא נושא את העצים עבורו, ואמר לו כבר קדמוך חכמים שהורו לערוך חשבון נפש נוקב ולגלות מזימת היצר הרע שמבקש לחסר את האדם ולהזיקו ומתחזה למטיב לו, כמו שאמרו בחולין צדיק א', שהשר של עשיו נדמה לי יעקב אבינו כתלמיד חכם כשנאבק עמו. אז שני המעשים שמובאים מרב אסי ואביי בגמרא בפשט, שהאריס ניסה לגנוב אותו ושהוא מצא שם תעשה את חמת המים שהכל עומד לגלוש ושכר את זה, אז הביאור בזה עם חשבונות נפשיים, כמו שביארנו עכשיו, שאם לא היה עומד על מכשול היה מתמוטט כליל, ובמקרה השני שיצר הרע בא ומתדמה כאילו בא לטובתו, כשבעצם היצר הרע בא לרעתו של האדם ומשקר אותו. דברי רבנו החפץ חיים קודש קודשים, אבל במה שהוא פירש שאבוה דשמואל היה עורך חשבון נפש בצהריים ובערב, נראה לומר שפעמיים אלה הן בוקר וערב. דהיינו בבוקר עורך האדם חשבון ומחליט מה ישפר במשך היום, ולערב עורך חשבון האם עלה בידו ומה עלה בידו. אומר הרב גלינסקי, מצאתי בספר קו הישר
שאכן צריך לערוך חשבון נפש בכל יום בוקר וערב. לתכנן את היום עם שחר ולבקר את המעשים שנעשו בסוף היום. והביא בזה דברי הזוהר הקדוש. חייב אדם להישמר מעבירות ולא יסטה ימין ושמאל, ועם כל זה צריך שיבדוק במעשיו בכל יום ביום. כאשר אדם קם ממיטתו, שני עדים עומדים לפניו, הכוונה מלאכים, ומלווים אותו כל היום. אומר הזוהר, מבקש הוא לקום, אותם עדים אומרים לו כשפוקח עיניו, עיניך לנוכח יביטו ועפעפיך יישירו נגדך. קם, מבקש ללכת, אותם עדים אומרים לו, פלס מעגל רגליך. לכן עליו להישמר מעוונות כל היום, ובלילה עליו לבחון ולבדוק כל מה שעשה באותו היום כדי שישוב בתשובה. כנאמר וחטאתי נגדי תמיד. והם דברי הגאון מווילנה זכר צדיק וקדוש לברכה, בביאור שלו למשלי כ"ד, ובביאור שלו על דרך הנסתר לברכות סמך ב', דרשו בברכות חטא. על זאת התפלל כל חסיד אליך לעת מצוא. לעת מצוא זו אישה, שנאמר מצא אישה מצא טוב. לעת מצוא זו תורה, שנאמר כי מוציאי מצא חיים. לעת מצוא זו מיתה, דהיינו שימות במיתה יפה ונוחה, צריך להתפלל על זה כל חסיד, שנאמר למוות תוצאות. מר זוטרא אמר לעת מצוא זה בית החסה, שבתי הכיסאות בבבל היו מחוץ לעיר, ואשרי מישהו סמוך לו. אמרו במערבה, דמר זוטרא עדיפה מכולהו, שדברי מר זוטרא עדיפים מכל הדעות שנאמרו קודם עם פסוקים, ודברי מר זוטרא נאמרו בלי אסמכתא, בלי פסוק. וזה תמוה. הדעות האחרות חשובות כל כך בחיי האדם, תורה, אישה, מיתה, קבורה, כולם עם פסוקים. דווקא הדעה האחרונה שלא נתמכת בפסוק עדיפה מכולם, להתפלל על בית החסה. איך זה מובן? את זה ביאר הגאון מווילנה זיכרונו לחיי העולם הבא, שזהו משל על התפנות מפסולת הדעות הכוזבות. על זה התפלל כל חסיד, אמר מר זוטרא. על מה? על בית החסה. מה זה בית החסה? מקום שמתפנים בו. למה נקרא בית החסה, לא בית כיסא? התימנים אומרים בית החסה. למה החסה? שנאמר וכיסית את צאתך. זאת אומרת מלשון כיסוי שמכסים את מה שעושים. אז זה אומר צריך להתפנות מפסולת הדעות הכוזבות. ויצוינו דברי הרמב"ם בהקדמה לפירוש המשניות, שזה פירוש הדברים בגיטין נ"ז, שכל המלעיג על דברי חכמים נידון בצואה רותחת, ואין לך צואה רותחת יותר מן הכסילות אשר שיעתו להלעיג. זאת אומרת, אם צריך בית החסה זה בשביל צואה. איזה צואה רותחת יכולה להיות, אומר הרמב"ם? זה הכסילות. אז צריך להתפנות בבית החסה מהדעות הכוזבות, אומר הגאון מווילנה.
ועל זה אמר שזה מה שהורונו חכמים בברכות סמך ב', השכם וצא, הערב וצא, כדי שלא תצטרך להתרחק. הפשט הוא, אדם ירגיל עצמו להתפנות קודם אור היום ומשחשיכה, כי ביום יצטרך להתרחק מחוץ לעיר, כמו שאמרנו למעלה, שבבבל בתי הכיסאות היו מחוץ לעיר ואשרי מי שסמוך לו. אבל זה על פי הפשט. אבל מלבד שהוא כמו הפשט, גם רומז לעריכת חשבון הנפש שחרית וערבית, כדי שהאדם לא יתדרדר ויתרחק מהבורא מרחק רב, ואז התשובה תהיה קשה. עד תוכן דבריו של הגאון מווילנה. עכשיו נפלאים מאוד דברי הגמרא בתמיד כבזן באותו עניין. חשיך תקין נפשך וקדים תקין נפשך, כי היכא דלא תרחק. כמה מדויקים יוצאים הדברים. זאת אומרת, אדם בוקר וערב יעשה חשבון נפש, ועל ידי זה לא יתרחק מהבורא יתברך, כי ככל שיתרחק תשובתו תהיה קשה. עכשיו בואו נראה קצת מתהלוכותינו בחיינו, ונעשה הערב קצת חשבון נפש. נתבונן בכמה דוגמאות וכמה מעשים, ונראה איפה אנחנו נמצאים. כתוב בפסוק, וכי יהיה איש שונא לרעהו וערב לו וקם עליו והיכהו נפש ומת, ונס אל אחת הערים האל, ושלחו זקני עירו ולקחו אותו משם ונתנו אותו ביד גואל אדם ומת. לא תחוס עיניך עליו, וביערת דם הנקי מישראל וטוב לך. מה פירוש לא תחוס עיניך עליו? רש"י מסביר שלא יאמרו הראשון כבר נהרג, אז למה להרוג עוד ישראלי אחד ויהיו שני ישראלים הרוגים? בספר צרור המור כתב אחד מהראשונים, רמז בזה סוד גדול מסתרי התורה בעניין ההרוגים. כי ההרוג ששופכים דמו כמים הולך ונד בארץ ואינו עולה למעלה, עד שינקמו נקמתו ויהרגו לרוצח. עד שלזאת הסיבה ציוותה התורה לא תחוס על הרוצח, והחומל עליו עושה רע להרוג, שהולך נע ונד ודמיו צועקים אליי מן האדמה. וזהו, ולא תיקחו כופר לנפש רוצח אשר הוא רשע למות, כי מות יומת. ולא תחניפו את הארץ אשר אתה בא, כי הדם הוא יחניף את הארץ, ולארץ לא יכופר לדם אשר שופח בה, כי אם בדם שופכו. ואז ממשיך הצרור המור, כששופכים דם הרוצח, מיד עולה נפש ההרוג למעלה, ובזה מבערים אותו מן הארץ, שהולך וצועק ואומר, אל נקמות אדוני. ובזה גורם רע ליושבי הארץ, מאחר שאין עושים דין, וכששופכים דם הרוצח, מיד מתבער אותו דם ההרוג מן הארץ. ולכן אמר בכאן, לא תחוס עיניך עליו, וביערת דם הנקי מישראל, כי זהו דם ההרוג שנשפך על ללא חמס בכפיו, והולך נע ונד בארץ, ובשעת הנקמה עולה מן הארץ
ואינו שואל דין כנגד ישראל, וזהו וטוב לך. כי בנקמה, כמו שעושים טוב להרוג, כן עושים טוב לכל ישראל. כי אם לא, יש קטרוג מלמעלה. אומר הרב גלינסקי, אין לנו עסק בנסתרות, אבל לאור דבריו נעיין בפרשה בנביא, במלכים א' כ"א. שם מסופר, כרם היה לנבות היזרעאלי אצל היכל אחאב מלך שומרון. וידבר אחאב אל נבות לאמור, תנה לי את כרמך ויהי לי לגן ירק, כי הוא קרוב אצל ביתי, ויתנה לך תחתיו כרם טוב ממנו. אם טוב בעיניך, אתנה לך כסף מחיר זה. ויאמר נבות אל אחאב, חלילה לי מאדוני מתיתי את נחלת אבותי לך. ויבוא אחאב אל ביתו שר וזעף, ותבוא אליו איזבל אשתו ותדבר אליו, מה זה רוחך שרה ואינך אוכל לחם? ויאמר לה דברי נבות, ותאמר אליו, קום אכול לחם וייטב לבך, אני אתן לך את כרם נבות היזרעאלי. ותשלח 2 אנשים בני וליעל לאמור, ברך נבות אלוהים ומלך. הכוונה הוא קילל חס ושלום את האלוקים ואת המלך, העמיד 2 עדים שקרנים שבאו להעיד שכך הוא עשה, ויצא דינו ויוציאוהו מחוץ לעיר ויסקלוהו באבנים וימות. אחאב ואיזבל רצחו את נבות היזרעאלי על שלא נתן את הכרם שלו לאחאב. ויהי כשמוע אחאב כי מת נבות, ויקום אחאב לרדת אל כרם נבות היזרעאלי לרשתו. איך הוא יורש אותו? מכיוון שהוא קילל את המלך, אז הרוגי מלכות נכסיהם למלך. וידבר אליו אליהו לאמור, הרצחת וגם ירשת? ביקשו ממרום להעניש את אחאב, שיצא למלחמה נגד ארם ברמות גלעד וימות בקרב. אבל יהושפט מלך יהודה, שהיה מלך כשר, הצטרף עמו למלחמה וביקש לשמוע מנביאי השם האם ינצחו במלחמה. והכתוב במלכים א' כ"ב מגלה, ויאמר אדוני, מי יפתה את אחאב ויעל ויפול ברמות גלעד? ויצא הרוח ויעמוד לפני אדוני ויאמר, אני אפתנו. ויאמר אדוני אליו, במה? ויאמר, אצא והייתי רוח שקר בפי כל נביאיו להבטיחו על ההצלחה. ויאמר, תפתה וגם תוכל, צא ועשה כן. הגמרא בשבת קמ"ט, סנהדרין פ"ט, בק"ב עמוד ב', שואלת, מהי רוח? איזה רוח הייתה זו? זו רוחו של נבות. הוא אמר שהוא מוכן לצאת ולפתות את אחאב בשביל שימות בקרב. ומה זה צא? צא ממחיצתי, אמר לו הקדוש ברוך הוא, שנאמר דובר שקרים לא ייכון לנגד עיניי. כי מה אמר הרוח של נבות? והייתי רוח שקר בפי כל נביאיו להבטיחו על ההצלחה.
כתב השלה הקדוש, זכר צדיק וברכה, בבבי העמודים פרק כ"ד, ומה זה שהיה כדי לקיים גזירת הקדוש ברוך הוא והוציאו ממחיצתו. כל שכן וקל וחומר שאר בני אדם שבלשונם יכזבו בחינם, שבוודאי לא ייכנסו למחיצת הקדוש ברוך הוא. אומר השלה הקדוש, תלמדו מפה דבר איום ונורא. זה נבות שהיה עושה מעשהו לקיים גזירת השם שאחיו ייפול בקרב, השם הוציא אותו ממחיצתו בגלל דבר שקר, והוא כבר היה במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. קל וחומר שאר בני אדם שמכזבים בחינם לא ייכנסו למחיצתו של הקדוש ברוך הוא. דובר שקרים לא ייכון לנגד עיניי. כמה צריך להיזהר משקר. שקר אחד. אז זה חשבון נפש ראשון שאנחנו צריכים לעשות, מי משקר מי לא. וכמובן שיהיו לנו תירוצים, אבל תכף נעמוד על דוגמאות מהתירוצים גם כן. לכאורה יש לתמוע מדברי צרור המור, שדם ההרוג על לא עוול בכפו ונפשו אינם עולים למרום עד שינקמם מההורג. וכאן הייתה מצויה רוחו של נבות במחיצת הקדוש ברוך הוא. והרי עוד לא ננקמה נקמה באחיו. אבל ידוע שיש רבדים בנשמה. הרובד התחתון זו הנפש, משכנה בדם. ככתוב כי הדם הוא הנפש. מעל הנפש יש בחינות רוח ונשמה. נפש ההרוג אינה עולה, וגם דמו הנה נדרש, וכל דמיו זועק מן האדמה, ואילו רוחו מצויה במחיצת הקדוש ברוך הוא במרום, גם היא מתייסרת על הנפש למטה שאינה מוצאת למנוח, ומשתוקקת לנקמה שתביא למנוחתה. אומר הרב גלינסקי, ועם כל זאת נשגב מבינתי. הרוח כבר מצויה במחיצת הקדוש ברוך הוא במרום. שהמסילת ישרים אומר שזהו התענוג האמיתי והעידון הגדול מכל העידונים שיכולים להימצא. ומקום העידון הזה הוא באמת העולם הבא, כי הוא הנברא בהכנה מצטרכת לדבר הזה. אז אמת, הנפש לא מוצאת מנוחה, אבל הלא הקדוש ברוך הוא פוקד עליו עתה את עוונו, ומבקש אמצעים להיפרע ממנו. אז איך כדי לספק את תאוות הנקמה ולהשקיט את הנפש ההומיה, מוכנה הרוח של נבות שנמצאת למעלה בעידון הגדול להיכרת נצחית ולהתגרש מגן עדן בשביל לנקום באחיו. איך זה? לא מבין הרב גלינסקי. הוא אומר לו, קלטתי את תמיהתי והבעתי אותה בפני הגאון רבי חיים שמואלביץ זכר צדיק וברכה. נתן בי עיניו והרעים בקולו. עד היום אני רועד מהקול הזה. ואמר לי, מה לכם משטויים? הבחור זיץ ולרנט, בחור יושב ולומד, הרי הוא בגן עדן, והפוסק מדברי תורה ועוסק בדברי שיחה, מאכילין אותו גחלי רתומים.
אז איך בן אדם יושב בגן עדן, לומד, ועובר לדברים בתהילים ומפסיק כל מיני שטויות וכו'. זה בדיוק אותו דבר. לא צריך להיות למעלה. וגחלי רתומים זה גיהנום. זה הגחלים שמחזיקות הכי הרבה מעמד. וזה ממש צמם חיצתי. מאיגרא רמא לבאר עמיקתא. את זה אתה מבין? ככה הוא שאל. זה אתה כן מבין? איך בחור נמצא בלימוד ופוסק מדברי תורה, זה אתה מבין? זה צמם חיצתי שהוא עושה לעצמו. עכשיו הוא מסביר לנו שאנחנו נמצאים בדור שלא היו הרבה דורות, אם בכלל, כמו הדור הזה, באפשרויות הגשמיות והרוחניות. הסטייפלר, זכר צדיק וברכה, אמר לי שמימות עולם לא הייתה כזו סייעתא דשמיא ללמוד תורה כמו בדור הזה. והאם אנחנו מנצלים זאת? הכוונה היא לרוחניות ולגשמיות כאחד. והוא נותן דוגמה מעצמו. הרב גלינסקי, זכר צדיק וברכה, אומר, אני עוד אכלתי יומים אצל בעלי בוטים. מה זה לאכול יומים? פעם היו לומדים בבית מדרש, בית כנסת, אבל לא הייתה סעדה. לא היו מאכילים אותם אוכל בישיבות כמו היום. היו אנשים, משפחות מתנדבים לקחת יום אחד או 2 ימים בחור ולהאכיל מה שיש להם בבית אותו. אבל לא תמיד היה מי שלקח. הייתה עניות גדולה, לא היה מה לאכול. באותה תקופה לכולם, לבעלי בתים היה עניות. אז כל שכן לבחורים. ולא כל יום היו משובצים לארוחת חסד. היו ימים שרעבנו מלכתחילה. מראש ידענו שהיום אין מה לאכול. היו ימים שרעבנו בדיעבד. חשבנו שיהיה ובסוף לא היה. בחור ישיבה התעניין אצל חברו, מה נותנים לך שם לאכול? ענה לו, אפילו לחם אין, אבל נותנים לי דייסת גריסים קשיה, כך זה נקרא. אז השני מפתיר ואומר לו, מצבך עוד טוב, לך נותנים קשיה ולי נותנים תירוצים. הארוחות שלו היו תירוצים. מה התירוץ? היום לא השיגו, בעל הבית חולה, וכן על זה הדרך, ותאכל דמיונות, כמו שאומרים. וככה היו בחורים, וכך היו אברכים, ולמדו. המשגיח של ישיבת ברנוביץ', הגאון הצדיק רבי יעקב ישראל לוביצ'נסקי, זכר צדיק וברכה, שם ינקום דמו, סיפר לי שבשעתו הוא התגורר באישישוק, והחפץ חיים בימי אברכותו, אחר שחיבר את ספרו, נסע עם בנו לכולל הפרושים באישישוק ללמוד בפרישות. ומובן שגם הם אכלו יומים. אלה שהכירו את החפץ חיים תמהו ואמרו, וכי לכבודו לאכול יומים? ענה להם, פסוק מפורש הוא, מי האיש החופץ חיים אוהב יומים, לראות טוב,
אין טוב אלא תורה. אתה רוצה ללמוד תורה, תאכל יומים. זה היה מבחינה גשמית המצב אז, היום המצב 10. מבחינה רוחנית, אתם יודעים מה היה המצב? לשאגת אריה, זכר צדיק וברכה, לא היה ש"ס. הוא היה שואל מסכתות מבעלי בתים. לרבי ישראל סלנטר, זכר צדיק וברכה, לא היה ש"ס. הוא למד בספרים שאולים. בכל ישיבת סלובודקה היה רשב"ו אחד, שיטה מקובצת אחת, והיה תור לעיון. כמה התייגענו בש"סים משובשים, דפוס זיתומיר, עד שמצאנו שהגרסה בש"ס דפוס וילנה מתוקנת. היום שפע ספרי ראשונים, אחרונים, מפורשים, מלקטים, מעתיקים ומדביקים, לא חסר היום. אין תירוצים. הישיבות היום הם גן עדן, גם רוחני וגם גשמי. ובחורים ואברכים יוצאים ממחיצתו של הקדוש ברוך הוא בגלל שיש לו סידור לעשות. תכף אני יוצא, יש לי איזה סידור ואני תכף חוזר. איזה דחף זעיר. רגע, אני חייב תה, אני חייב זה, אני חייב זה, אני חייב לעשות שיחה, אני חייב לקבל שיחה, אני חייב כל הזמן. מאכילים אותו גחלי רתומים. אז זה עוד נקודה שצריך להתבונן. יש לנו את הכל. שולחן ערוך. רק תגיש את היד ותאכל. אבל כבר אמר שלמה המלך עליו השלום, תמן עצל ידו בצלחת, נלאה השיבה אל פיו. זהו. פותח את הספר, פותח כבר, נרדם. לא צריך לחפש. על כל מצווה יש ספר. כל דין יש חוברת. רק תקרא. עוד נקודה אחת לחשוב בה ולהתחשבן. כי תצא למלחמה על אויביך וראית סוס ורכב עם רב ממך, לא תירא מהם, כי אדוני אלוהיך עמך המעלך מארץ מצרים. נו, אז לפי מה שאמרנו שצריך לעשות חשבון כל רגע וצריך כל הזמן להתבונן ולא לפסוק מן התורה וכו' וכו', אז המצב מטריד, מפחיד. איפה אנחנו? אבל תשמעו את הפסוק הזה, יש בו עדות גדול. הדברים הכתובים מתפרשים במישור הגשמי. כי תצא למלחמה על אויביך וראית סוס ורכב עם רב ממך, לא תירא מהם, כי אדוני אלוהיך עמך מעלך מארץ מצרים. אבל כמו שזה מתפרש במישור הגשמי, פחד מפני אויב שהוא עדיף בכוחו ומספרו, כך מתפרשים הפסוקים במישור הרוחני. דווקא מתוך ידיעה כי סוס מוכן ליום מלחמה ולאדוני התשועה, ואין מעצור לאדוני להושיע ברב או במעט, והכל תלוי בזכויות האדם
ובקרבת אלוקים שלו, הרי פחד נופל ואימה חשיכה. עם רב ממך, העוונות שלך מעצימות את כוחו של יצר הרע נגדך. אבל אור החיים הקדוש אומר, ואיך לא תירא מהם? איך לא תירא? אומר, כי אדוני אלוהיך עמך. איזה? המעלך מארץ מצרים. למה מזכיר? שהקדוש ברוך הוא זה שעלה אותנו ממצרים. מספיק, כי אדוני אלוהיך עמך, מספיק, אז תתנצח. אומר לו, במצרים הייתם במצב גרוע יותר, עובדי עבודה זרה, שקועים בממתת שערי טומאה, ועם כל זה ניצלתם ממצרים מהמצרים בזכות שתי מצוות, דם פסח ודם מילה. ועל כן, והיה כקרובכם אל המלחמה, וניגש הכהן ודיבר אל העם ואמר עליהם, שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם, אל ירח לבבכם, אל תיראו ואל תחפזו ואל תערצו מפניהם, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם להושיע אתכם. כותב רש"י, שמע ישראל, אפילו אין בכם זכות אלא קריאת שמע בלבד, כדאים אתם שיושיע אתכם. המקור הוא בגמרא בסוטה מ"ב, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, אפילו לא קיימתם אלא קריאת שמע שחרית וערבית, אין אתם נמסרים בידם. והדברים האלה משברים גגות, מעוררים תמיהה. מי לנו גדול מיעקב אבינו? בחיר שבאבות, איש תם, מושלם, השם מבטיח לו שמירה והצלה, וכשהוא שומע שעשיו בא לקראתו ו400 איש עמו, הוא ירא מאוד. מדוע? שמא יגרום החטא. איך מבינים דבר כזה? יעקב הרי העיד בעצמו, עם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי ולא למדתי ממעשיו הרעים. הוא פוחד אולי דבק בו אבק של חטא, ואז הוא כבר לא ראוי להצלה, ויאבד את ההבטחה המפורשת מהשם לשמור אותו ולהציל אותו. ואילו עם ישראל, מצוות קריאת שמע שחרית וערבית, זה מה שיש. משמע שיש להם חובות, כי אם אומר אפילו אם אין לכם אלא מצווה זו, אז חסר להם בשאר המצוות. והשטן עוד מקטרג בשעת סכנה, ואין שעת סכנה יותר ממלחמה, והם עומדים מול סוס ורכב עם רב ממך. איך יכול להיות שינצלו בזכות מצווה אחת ויחידה? קושיה רבתי. יעקב עם כל הזכויות וכל מה שהוא, רגל במרכבה, שמא יגרום החטא, ואז הוא יאבד הבטחה מפורשת. ופה יש הבטחה מפורשת מהשם, שאפילו אם יש לישראל רק מצווה אחת, קריאת שמע שחרית וערבית, אני לא מוסר אתכם בידם. איך זה מסתדר? התשובה, דווקא משום שהם בורים ועמי ארצות, ירודים ורקנים, מעריכים אצלם כל בדל מצווה. אתם שומעים מה זה?
תכף תשמעו דוגמאות מזעזעות. לא יאומן כי יסופר. שנינו בחולין צדיק ב', מתוך 30 מצוות שקיבלו עליהם בני נוח, 30 אינם מקיימים אלא 3. זאת אומרת 90% הם לא מקיימים. מה 3? אחת לדוגמה, הם אוכלים בשר אדם, לא קניבלים באפריקה. בסין יש מסעדות, אתה מזמין בשר אדם, מביאים לך גופות שלמות. איזה חלק שאתה רוצה אתה מקבל. רגל קרושה אתה רוצה, אתה מקבל רגל קרושה, מה שאתה רוצה. אבל זה זוועה, לא? לא קוברים את האדם, מוכרים את הגופה ואוכלים אותו. אבל הם לא שמים שלט בחוץ שיש בשר אדם, והם נותנים את זה מתחת לדלפק. זה כבר נחשב מצווה וצדקות אצל הגויים. שמעתם? זה נחשב צדקות. ראית איזה דרך ארץ, איזה נימוס? הם לא מוכרים את זה בפרהסיה ככה, וזה מתחת לשולחן. דוגמה נוספת. ידוע שסקלה ושריפה הם חמורות מהרג וחנק. לכן תקנו חכמים 2 בתי קברות. שלא לקבור רשע קל אצל רשע חמור. יש בית קברות לנסקלין ונשרפין, אלה רשעים חמורים. ויש לנהרגים והנחנקים, זה רשעים קלים. לא קוברים רשע קל אצל רשע גדול. דוגמה, 2 נשים בגדו בבעליהן, אחת מקודשת ואחת נשואה. ידוע שבזמן חכמים היה פסק זמן בין הקידושין לנישואין. הקידושין קדמו לנישואין. מה דינה של מקודשת שעוד לא נישאה לבעלה? מה דינה כשבגדה? סקלה, העונש הכי חמור בתורה. והנשואה שבגדה, חנק. זאת מרשעת חמורה וזאת מרשעת קלה. מפרש הגאון הצדיק רבי אליהו לופיאן, זכר צדיק לברכה, למה הנשואה יותר קלה מהמקודשת? כי הנשואה מצויה תחת בעלה, פוחדת הרבה יותר בשעת הבגידה, והיא עשתה עבירה בפחד ובמורא, ואין הנאתה גמורה. אז זה סוג אחר, זה נקרא מרשעת קלה, ואותה יקברו אצל הרשעים הקלים. מדברים על נשים שהגיעו לשפלות, לסיאוב ולבגידה, אבל בכל אופן מעריכים בשמיים גם רגש, מורא ודפיקות לב. כל דבר בא בחשבון. מי שגונב כבש משלם 4, שור 5. למה? זה נתבזה. נשא את הכבש על הכתף. גנב שיש לו קצת בושה, מתחשבים בו, אז הוא ישלם פחות. והמשנה מפורשת באבות פרק ה', לפום צערה אגרה, השכר הוא לפי הצער וגודל הניסיון. הגמרא גם מספרת
שלושה מכריז הקדוש ברוך הוא בכל יום, דהיינו מתפעל ומתפאר בהם. רווק הדר בעיר ואינו חוטא, כי הניסיון שלו גדול מאוד. בעיר יש פריצות, זה לא כמו בכפר, וזה לא כמו נשוי שיש לו פת בסלו. הקדוש ברוך הוא מתפעל מרווק שנמצא בעיר ולא חוטא. הקדוש ברוך הוא מתפעל מעני שמחזיר אבדה לבעלים, כיוון שהניסיון שלו הוא גם כן עצום ורב. והקדוש ברוך הוא מכריז גם על עשיר שמעשר פירות בצנעה, ולא דורש יביעו לו תודה והוקרה, כי הוא נותן מעשרות גדולים בתור עשיר, אז הוא נותן בצנעה. מה הצד השווה שבכל אלה השלושה? שהם התגברו ביתר עוז על הפיתוי והניסיון, וממילא מובן שמי שמצוותו היא מצוות מי שרחוק ממצוות, הניסיון שלו הוא רב יותר, ולכן יש הערכה יותר למצוותיו של הרחוק ממצוותינו השגורות, שאנו עושים אותם בדרך שגרה, כי אין לנו בכלל ניסיון, עושים את זה ככה חביב דליל, אבל הוא צריך לשבר את יצרו בשביל לעשות מצווה. לכן שלום שלום לרחוק ולקרוב אחר כך. מצד שני, החרדה של יעקב אבינו היא דווקא בגלל שהוא שלם, בגלל שהוא מרומם, בגלל שהוא בעל מעלה, אז אצלו יש תביעה על כל צל של חוסר שלמות, כל צל של חוסר שלמות. הנה דוגמה, כולם מכירים, 24,000 תלמידי רבי עקיבא מתו במיטה הכי קשה, אזכרה, מחלה של חנק בגרון, שזה כמו סיבי צמר שהסתבכו בקוצים, נמשוך אותם עד שהנשמה יוצאת. כה נוראה ומייסרת המיטה הזאת, מיטת אזכרה. ולמה הם מתו 24,000 תנאים קדושים? שלא נהגו כבוד זה בזה, לא הכפישו, לא השמיצו, לא ביזו, לא הקניטו, רק לא נהגו כבוד זה בזה. אז על מה חורי האף הגדול הזה? יש לכם רבי גדול שקוראים לו רבי עקיבא. הוא דרש ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. זה מחייב. זה מחייב. ועד כדי כך שימותו ברצף 24,000. לא יאומן כי יסופר. יותר מהמגפה שהייתה על הזנות בבנות מדיין במדבר. ואנחנו רואים גם במנחות מ"ג שאמרו חכמים, קשה עונשו של מי שאינו מטיל חוטי לבן בטליתו יותר ממי שאינו מטיל חוטי תכלת, כי חוטי הלבן קלים להשגה, והתביעה על זה שאתה נמנע מלהשיגם היא רבה כל כך. כך התביעה על תלמידי רבי עקיבא רבה יותר, ועונשם גדול יותר. אתם הייתם אצל הדוגמה והמופת של ואהבת לרעך כמוך.
אז איך בנקל לא יכולתם לחלוק טיפה כבוד זה לזה? לכן העונש הוא חמור. מצד שני, מצינו שיעקב אבינו שאל על מנשה ואפרים מי אלה? מה הכוונה מי אלה? רש"י אומר שאינם ראויים לברכה. אינם ראויים לברכה. הם לא כמו שאר השבטים. ענה לו יוסף בניהם אשר נתן לי האלוהים בזה. דהיינו במצרים הם נולדו ובמצרים הם התחנכו. איך אפשר לדרוש מהם שהם יהיו כמו השבטים הקדושים שגדלו אצל יעקב אבינו? ויאמר קחם נא אליי ואברכם. הכלי יקר אומר פירוש נפלא. הוא ראה יעקב אבינו מי יצא מהם, אחיו וירבעם, שיעמידו עבודה זרה. אומר מי אלה? הם לא ראויים לברכה. אז עונה לו יוסף בניהם, אל תסתכל מצד האמא שהיא מצרית, בת פוטיפרה, אל תסתכל. תסתכל שהם מהצד שלי, אני מהמשפחה, אני מצד האבא, כמו שאתה. היה עשיו גם. אז לכן אמר לו ויאמר קחם נא אליי. אתה צודק, זה בדיוק כמו שאצלי היה וכולי, ואברכם ואני אדון אותם באשר הם שם. קחם נא, הכוונה עתה נידן אותם כמו שהם, ולא על העתיד מה שיצא מהם, ואני מברך אותם. זה הפירוש של הכלי יקר. אבל פה מה ראינו? פה ראינו שהטענה של יוסף, מה אתה מצפה? הם נולדו בזה, הם נולדו במצרים. אתה רוצה שבמצרים יצאו אנשים בדיוק כמו זה? מי שגדל בתל אביב זה כמו מי שגדל בבני ברק. זה אותה טענה, אותה תביעה, זה לא אותה תביעה. מעין זה מצינו שיוצא למלחמה אינו רשאי לערוק, והעורק מקפחים את שוקיו. ולכן הותרה להם אף בדוחק יפת תואר, כי נקלע למצב לחץ בעל כורחו. אבל אחר שיעשה כמעשהו ויקח אישה יפת תואר, לא במלחמה, קנאים פוגעים בו לאמיתו. מה רואים? תלוי בזמן, תלוי במצב. לפי זה דנים אפילו על אותו עניין. לפיכך אומר לסיכום הרב גלינסקי, פחד לומר ואסור לקטרג, אבל חייבים לדעת. המצוות המעטות של אחינו הרחוקים חשובים כל כך, על עבירותיהם ניתן ללמד זכות תינוק שנשבע, ומה יעשו ולא יחטאו. אבל אנו ששתולים בבית השם ומצוותינו טבעיות, כמה אנו נתבעים על העבירות. כל אדם נתבע לפי השגתו והכרתו, לפי מצבו, לפי ידיעותיו, לפי הוריו, לפי ריבו. לכן מובנת דרישת הברייתא בקידושין מ', לעולם יראה כל אדם עצמו חציו חייב וחציו זכאי. מהגדול בישראל שעוונותיו המעטים מעוררים הקפדה כפולה ומכופלת. צריך להיזהר, מישהו ברמה מעולה ועליונה, אצלו כל עוון מקפידים עליו כחוט השערה. ועד האחרון בישראל, הקל שבקלים, שמצוותיו המעטות מתקבלות בערכה כה רבה.
ולכן על כל אחד אפשר לומר, עשה מצווה אחת, אשריו שהכריע עצמו לכף זכות. אין שוקלים מצוות ועוונות, אלא לפי אל דעות, שהוא יודע את הדעות ואת המשקולות של כל מצווה ומצווה. כל הבית כנסת מניחים תפילין, אף אחד לא מקבל אותו שכר. כולם באים לתפילה, אף אחד לא מקבל אותו שכר. יש אחד שבקושי ישן וקם, יש אחד ישן יותר מדי, הוא גם נמאס לו לישון, יש אחד שבא ויש לו בעיה שהוא ניח את אשתו פוחדת והסכימה שהוא יבוא, ויש. כל צורה וצורה וכל חשבון וחשבון שונה לחלוטין באותן מצוות. שלא לדבר על המצוות איך נעשות, ועל הכוונות שבמצוות, ודקדוק המצוות. הכל נשקל ונמדד, וכל זה לפי מי האדם, מה מצבו, הכרתו וכו'. אבל בואו תראו לאיזה שפלות יכול להגיע בן אדם, שאחרי כל מה שסיפרנו, כמה אנחנו יכולים לזכות וכו'. מצינו שמודיעים לפני המלחמה, מי האיש אשר בנה בית חדש ולא חנכו, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה ואיש אחר יחנכנו. מי האיש אשר נטע כרם ולא חיללו, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה ואיש אחר יחללנו. ומי האיש אשר ארס אישה ולא לקחה, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה ואיש אחר ייקחנה. לא מובן. אם אדם ימות במלחמה, מה זה משנה אם הוא חנך ביתו, חילל כרמו או נשא ארוסתו? מה העניין? מה יש לו עניין שאשתו תישאר עגונה כל ימיה? כותב רש"י, ודבר של עוגמת נפש הוא זה. מאיזה סיבה כל אלה חוזרים הביתה? יש בזה עוגמת נפש. אדם שבנה בית והוא לא חנך אותו, אם הוא ימות יבוא מישהו אחר ויחנוך את הבית שהוא בנה, יש עוגמת נפש. מה איזה עוגמת נפש? הוא מת. איזה עוגמת נפש? יש הרבה ביאורים בזה. אבל אומר הרב גלינסקי, אני אגיד לך איך אנחנו למדנו. אדם הולך למות חלילה, הוא צריך לחשוב על תשובה, להיפרד מהפרוזדור, כי הוא עוד מעט נכנס לטרקלין. ואוי ואבוי, ורב אמר, אם המחשבות שלו באותה שעה נסובות סביב הבית, הכרם או האישה שהרס. כיוצא בכך אמרו ריבותינו שהמוות בצמא הוא נורא יותר ממיתות אחרות. למה? כי במקום לעשות חשבון נפש לפני שאתה מת, נשוב בתשובה ולהתדבק בבורא, הוא חושב על לגימה של מים. זה המוות הכי קשה, הכי נורא. כל רגע ורגע שאתה יכול להכין את עצמך לקראת הפגישה עם הקדוש ברוך הוא, במקום זה חושב על טיפות מים שאולי, אולי, באמת. תשמעו מעשה מזעזע שסיפר הרב שך זכר צדיק לברכה לרב גלינסקי. בסלוצק היה יהודי קמצן שכולם רחמו עליו בשל קמצנותו. רבנו תם כותב בספר הישר בשער ו' שזה הפתח לכל המידות הרעות ומעוותת את כל מבטו. אותו יהודי הקמצן בסלוצק לבש קרעים, ניזון משאריות מזון מעופש,
הזניח דירתו, בריאותו, עד שחלה ונטה למות. קראו למניין שיהיה נוכח בשעת יציאת נשמתו, ויקראו עמו קריאת שמע כשהוא נפרד מן העולם. אחד מן המניין שהוזמן לשם היה הרב שך בעצמו נוכח. בשארית כוחותיו אמר לאיש החברה קדישא שהתכריכים שלו ושקית עפר מארץ ישראל שהכין לעצמו כדי שיקברו אותו עם עפר של ארץ ישראל בסלוצק, הם מונחים בכספת. באותה כספת הוא אגר את כל רווחיו כל ימיו, עשרות שנים. שאל אותו, ואחד המפתח של הכספת? אמר לו, אצלי. אמר לו, אני יכול לקבל אותו? עשה מאמץ עילאי והושיט את זה, את היד לכיס, שלט המפתח והושיט לו ביד רועדת. איש החברה קדישא מושיט את היד לקבל את המפתח, ואז הגוסס זועק במחאה, אובר זיס דוח מיינה, אבל זה הרי שלי. ויצאה נשמתו במיינה, שלי. ככה הוא מת. מכל מה שהוא עשה כל החיים שלו, שלי, המפתח שלי. אדם עומד למות וברגע האחרון הוא חושב על הרכוש שהוא ישאיר לאחרים. זה נקרא עוגמת נפש. אתם שומעים? אדם מת עם עוגמת נפש. למה? מישהו אחר יחנוך את הבית, יהרס את אשתו, מישהו אחר ייקח את הכרם. על מה הוא חושב בן אדם? כמה אדם יכול להיות קטן? אבל מי שהרגיש את עצמו, מי שכל חייו הרגיש רק את הגשמיות ולא הכין עצמו למפגש האמיתי בסופו של עניין, אוי לו ואוי לנשמתו. הגאון רבי יונתן אייבשיץ זכר צדיק ברכה היה הרב של פראג. יום אחד עלה אליו קצב לשאול שאלה. הוא שחט שור ענק, והייתה שאלה לגבי נקב בריאה. הרב עיין ולא מצא היתר. קיבל הקצב את הדין וספג הפסד של מאות זהובים. היה עליו למכור את הבשר לגוי ברבע מחיר. נו, מה אפשר לעשות? הלכה זו הלכה. כעבור כמה ימים עלה הקצב שוב לדין תורה עם רעהו על סכום פעוט, אבל הוא לוחם על העיקרון. שטח את הטענות, בעל הדין ענה כנגדו, הרב חקר ודרש, ברר ופסק, הדין עם שכנגדו, לא עם הקצב. ואז הוא התפרץ. וואי, איך הוא התפרץ. הרב לא ירד לעומקה של הלכה. הרב לא פסק הדין לאשורו. הרב משוחד. הרב עוין אותי. אני אצא ואני אבעיר את אש המחלוקת. אני אגייס אוהדים. אני אלכד את כל האויבים של הרב. אני עוד אשלם לך על זה בכיסא. ככה הוא אמר לרבי יונתן אייבשיץ. הרב היה המום, לא הבין. אמר לו, לפני כמה ימים אתה באת ופסקתי לך שהשור הזה הוא טרף, והפסדת מאות זהובים, ולא אמרת מילה, ופה בשביל פרוטות אתה מתפרץ כך. מה התירוץ? במקרה הראשון עם השור הוא הפסיד כסף, אז הוא הבליג. אבל פה הוא לא הפסיד רק כסף, השני זכה. זה הוא לא מוכן. השני זכה, זה הוא לא מוכן.
אדם שמפסיד כך טבעו חצי צרה, אבל אם חברו הרוויח צרה צרורה. הקדמונים משלו בזה משל, זה מופיע באורחות צדיקים שער י"ד, בראשית חוכמה בשער ענווה, גם כן פרק י"ד. חומד וקנאי הלכו יחדיו. חומד זה חמדן אחד שחומד, וקנאי הלכו ביחד. פגש בהם מלך אחד, אמר להם, אחד מכם יבקש ממני דבר ואתן לו משאלתו, אבל שידע, לחברו אתן כפליים. לא הסכים הקנאי לבקש, כי אז יקבל החבר שלו כפליים ויקנה בו. מוטב שהחומד יבקש כהשגות חמדתו והוא יקבל בכפליים. החומד גם לא רצה לבקש, כי ככל שיבקש ויקבל, הרי חברו יקבל כפליים, ואז הוא יתייסר בחמדתו. המלך עומד ומחייך. טוב אמר, אם איש מכם אינו מבקש, אני ממשיך בדרכי. הבינו השניים שבחמדנותם וקנאתם יפסידו הכל. דחק החומד בקנאי, שאל כבר משאלתך. טוב, אבקש ינקרו לי עין אחת. ולך ינקרו את השתיים. אתם מבינים מה זה בני אדם? לא לי ולא לך. זהו, ככה זה עובד. זה מידות של בני אדם. צריך לעשות חשבון נפש על זה. איי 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 איי. תשמעו דבר, כל החוזרים מעורכי המלחמה היו צריכים להביא עדים, אתם יודעים? ילך וישוב לביתו, זה לא ככה, כולם אומרים, אני בניתי בית, אני נתתי כרם, אז כולם יחזרו הביתה. צריך להביא עדים, צריך להביא עדים. כך מבואר בספר בפרשת שופטים, וכך כתוב בתלמוד ירושלמי בסוטה, פרק ה' הלכה ט'. וכתב הרמב"ן, אמרו בירושלמי שכולם צריכים להביא ראיה לדבריהם, כלומר, יביאו ראיה על הבית ועל הכרם והאישה לפני שר הצבא, ואז ייתן לו רשות לחזור. וכן צריך להביא ראיה על העבירות שבידו. ולולא כן, היו מרבית העם חוזרים בטענות שקר. איפה זה נרמז בתורה שיש צורך בעדים, והוא לא נאמן בטענה שלו? איפה זה רמוז בתורה? כתב בפנים יפות, ודאי שאינו נאמן כשהוא אומר שהוא עבר עבירה. הרי כתוב בגמרא בכתובות י"ח, אין אדם משים עצמו רשע. תכף נבין מה זה הלשון שדייקו בו חכמים, אין אדם משים עצמו רשע. על כורחנו שיש עדים המעידים, ובעדותם ישוחרר. אבל יש להבין את הכלל הזה. הרי כולם מעידים, אין אנו עזפנים כשעורף, לומר לפניך, צדיקים אנחנו ולא חטאנו. אבל עם זאת גם כתוב שאין אדם משים עצמו רשע. אז איך מסתדרים הדברים? אלא זה מנגנון שפועל בצורה הזו שנסביר. יהודי אחד גילה את הטעם המתוק של הטיפה המרה, התמכר לשתייה עד אובדן חושים ואיבוד הכרה, היה קורע, רובץ ומתגולל בקיאו. אי אפשר היה לדרוש ממנו להיגמל משכרותו, אבל לפחות שיבטיח שישתה תמיד תחת פיקוח, שיהיה מישהו לידו וינחה אותו לביתו.
זהו הסכים ותקע כף שלא ישתה לבד. יום אחד ישב לבד וכמה לשתות, הביט בחלון, הכל חופזים למלאכתם, אף אחד לא פנוי לגמול חסד, להריח, לשתייה. מה יהיה? עד מתי יתייבש? באותה שעה הזדהה עם אברהם אבינו, היושב פתח האוהל ומחכה לאורחים. קצרה רוחו, הלך הביא את הבקבוק, 2 כוסות, מזג, אמר חבל להתמהמה, ברגע שהוא ייכנס, טיק טק שותים. המתין, לא הגיע כלום, ממתין, העדים העולים המשקה מטריפים את דעתו, אבל הוא נתן הבטחה, הוא לא שותה רק אם יש איתו מישהו שישגיח. והנה לפתע הוא הבחין בזבוב מזמזם בחדר, חג מעל, אורו עיניו, ברוך הבא. הזבוב נחת על שפת הכוס וחיכך כפותיו. טעם טוב לך? טעם טוב? יופי, עכשיו אתה שותף לשתייה. לחיים, אמר לזבוב, והגיר את הכוס לקרבו בגמיעה. הזבוב פרס כנפיים, חכה אל תלך, קרא לעברו, ושתה גם את הכוס שלו. חום נעים התפשט בקרבו, היה כדאי לחכות. אם היה בא אורח אמיתי, הוא היה שותה כוס אחת. עכשיו שתה 2 כוסות. אתם שומעים? אז הזבוב הפך להיות השותף לשתייה והמשגיח. כאלה משגיחים יש במסעדות היום. אז עכשיו המסקנה, אם זבוב הוא שותף לשתייה, אז גם מלמול השפתיים שלנו אצלנו הוא תפילה. וגם פטפוט נינוח נחשב אצלנו לימוד. וגם הלבנת פנים, לא, זה סתם על הצד. כי אין אדם משים עצמו רשע. תמיד יש לו הסברים ותירוצים למה הכל בסדר. כמו קוראי המודעות וכולי. ונסיים עם אליהו הנביא. זכור לטוב, פעם אחת היה מהלך ממקום למקום, והוא מספר, ומצאני אדם אחד שלא היו בו לא מקרא ולא משנה, והיה מתלוצץ ומלעיג בדברים, הוא בא כנגדי. אמרתי לו, בני, מה אתה משיב לאביך שבשמיים ליום הדין? אמר לי, רבי, יש לי דברים שאני משיבו. בינה ודעת לא נתנו לי מן השמיים שאקרא ואשנה. הנה כי כן מצאת השם, זה הקדוש ברוך הוא, אלא מי? הרי האדם הראשון אמר, האישה אשר נתת עמדי, אתה נתת את השם. קין רצח את אחיו, מי השם? השומר אחי אנוכי, מי זה אנוכי? הקדוש ברוך הוא. אנוכי השם אלוקיך. אתה שומר את כל הבריות ואתה מבקש אותו מידי, אתה הוא שהרגת אותו. אתה נקרא אנוכי, אם קיבלת את קורבני כמותו לא הייתי מתקנא בו. בקיצור, כולם מוצאים סיבות להאשים את הקדוש ברוך הוא. על זה המליצו כבר את הבקשה, הרחמן, הוא ינחילנו יום שכולו שבת ומנוחה לחיי עולמים. שלעולם הבא כשיעלם יצר הרע, אז לא יעברו יותר עבירות. ואז תהיה לקדוש ברוך הוא מנוחת עולמים מכל האשמות שמאשימים אותו. טוב, ממשיך אליהו ואומר לו, בני, מה מלאכתך? אומר לו, דייג אני. בני, מי לימד אותך ואמר לך שתביא פשתן ותהרוג מצודות ותשליך לים ותעלה את הדגים מן הים? אמר לו, רבי, בזה נתנו לי בינה ודעת מן השמיים.
אמרתי לו, ומה להביא פשתן ולהרוג מצודות ולהשליך לים ולעלות דגים מן הים, נתנו לך בינה ודעת מן השמיים, לדברי תורה שכתוב בה, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו, לא נתנו לך בינה ודעת מן השמיים. מיד הרים קולו ובכה ונאנח. ואמרתי לו, בני אל ירע לך, אלא כל שאר בני אדם באי העולם הן משיבים תשובה זו על אותו עניין שהם עוסקים בו, אבל מעשיהם מוכיחים עליהם. אתם שומעים איפה דנים את האדם? ממעשיו שלו. לא היה לי פנאי, ולזה היה לך פנאי. לא מבין, וזה כן הבנת? לא היה לי כוח, ולזה כן היה לך כוח. לא יכול לקום בבוקר ולטיול אתה קמת מוקדם. כל דבר מהמעשים שלך יוכיחו אותך. אתה רוצה לדעת אחרי המשפט שלך? תסתכל מה אתה אומר שאתה לא יכול, תחפש לראות אם יש בדומה שעשית ואתה כן יכול, מפה ידונו אותך. ועכשיו תשמעו משהו מדהים. פעם אחת הוא אומר תירוצים, כן, תירוצים, יש לכולם תירוצים. פעם אחת הוא אומר, התרמתי לדבר מצווה נחוץ, עליתי לבית של עשיר מופלג, בית, טירה, ארמון. ברוך השם אין עיני צרה, ודאי זהירו במצוות ציצית, ויודע שכל הזהיר במצווה זו זוכים ומשמשים לו 2,800 עבדים, לכן הוא קנה כזאת טירה כדי לשכן את כולם בפנים. אבל אם זכה לפחות שיזכה גם את האחרים. ומה הוא עונה לי? הזמנים קשים, אולי בפעם אחרת. בינתיים שהעניים יחזיקו מעמד. אמרתי לו בהשלמה, אין ברירה. טוב, אם לא זכיתי לזכות אותך במצוות צדקה, אולי תרשה לי לזכות אותך בדבר תורה. אז הוא נעתר ברצון, התרווח בכיסא ואמר זה חינם, נכון. הזכרתי לו את הסיפור בגמרא בברכות ג', כתוב כיוון שעלה עמוד השחר נכנסו חכמי ישראל אצל דוד המלך, אמרו לו אדוננו המלך, עמך ישראל צריכים פרנסה. אמר להם לכו והתפרנסו זה מזה. אמרו לו אין הקומץ משביע את הארי. אמר להם לכו פשטו ידיכם בגדוד, צאו למלחמה. ותמוה, ראשית הן אמרו לו שאין פרנסה. מה ענה? לכו והתפרנסו זה מזה. הרי מראש הודיעו לו שאין הקומץ משביע. ודבר שני, איזה פתרון זה לצאת למלחמה? מלחמה כרוכה בסכנת נפשות. מי יבטיח את הניצחון? ואם ינצחו, מי יודע באיזה מחיר? מי ערב שהשלל יהיה רב די לפתור את הבעיה של העוני של העם? ופה שואל הרב גלינסקי את העשיר, נו, מה דעתך על זה? מה אתה עונה על הקושיות האלה? שיילה, אני לא שיילה. טוב, אמרתי לו, אני אענה למעלתו. מה ענה הרב מצ'יבין, זכר צדיק ברכה? כשנכנסו חכמי ישראל אצל דוד המלך ואמרו לו שעם ישראל צריך פרנסה, הוא תמה. הרי יש כלל שנקוט בידינו, אין עניות בציבור. כמו שכתוב בירושלמי בגיטין, פרק ג' על חזן ורבנו חננאל בהוריות י' עמוד ב', איש את רעהו יעזורו בהלוואות וגמילות חסד, ואם צריך בתמיכות ועזרה. אמר לכו והתפרנסו זה מזה. ענו לו, אין הקומץ משביע את הארי. אנחנו פונים לעשירים והם נותנים לנו קומץ שאין בו להשביע.
הם אומרים שזמנים קשים, אולי פעם אחרת, בינתיים שימתינו העניים. אז אמר להם בחוכמתו, אתן לכם עצה, אתם רוצים לדעת אם העשירים באמת במצב כזה שהם מסכנים ואין להם כלום? לכו, פשטו ידיכם בגדוד, תעשו גיוס כללי למלחמה. ואז יעמוד הכהן ויכריז, מי האיש אשר בנה בית חדש ולא חנכו? ילך וישוב לביתו. ואז תראו כמה מהם ינהרו הביתה, כי הם בנו עכשיו רק בית חדש. הם אומרים שאין להם כלום. מי האיש אשר נטע כרם ולא חיללו? ילך וישוב לביתו, ותראו כמה מהם ילכו הביתה, כי הכרם שלהם עדיין לא חיללו. אז מה אתם מדברים על זמנים קשים ודחקות בכסף ונמנעים מעזרה לאחיכם השרויים במצוקה? בקיצור, בסוף זיכיתי אותו גם בדברי תורה וגם בצדקה. אז אם יש לכם כוח עוד דקות ספורות, אני אסיים בבל תשחית, שזה חשוב מאוד. כתוב במשנה, באבות פרק ג', שינה של שחרית ויין של צהריים ושיחת הילדים וישיבת בתי כנסיות של עמי הארץ מוציאים את האדם מן העולם. כואב הלב. ידוע שיש איסור מדאורייתא של בל תשחית. אסור לאבד אפילו גרגר של חרדל, כלשון ספר החינוך במצוות תקכ"ט. בעלי המוסר גם היו אומרים, מי שמבזבז גפרור אינו שווה אותו. ידוע שמי שרוצה שהנר ידלוק זמן רב יותר, יחזיק אותו במקרר, כי האש ייקח לה יותר זמן להתיך אותו, כי הוא קפוא. המקור של העצה הוא בגמרא. הגמרא בשבת סמך זן אומרת שהמשתמש בשמן חם למאור עובר על בל תשחית, כי זה מתקלה יותר מהר. כיוצא בכך רצו לומר שמי שיכול לאכול פת קבר זולה ואוכל לחם סולת יקר, או יכול לשתות שחר זול ושותה יין יקר, עובר בבל תשחית. כך רצו לומר, והסיקו ולאו מלטאי. אין לחשוש לזה. מדוע? כי בל תשחית של גופו עדיף. צריך לשמור על הגוף שיהיה בריא ולהאכיל אותו בדברים היותר טובים, כי בל תשחית של הגוף הוא עדיף על בל תשחית של החומר. אבל תשמעו מה מעורר בינה לעתים. בחלק א' דרוש ב' לשבת זכור, מה בל תשחית לגוף? אם הוא יאכל פת קבר או ישתה שחר, איזה בל תשחית כבר יקרה לו? ומכל מקום, מה נאמר באדם שמאבד עצמו לדעת בחייו, שמשחית זמנו לריק, שמבזבז ימיו ושנותיו, על איזה בל תשחית של גופו הוא עובר? כתוב הלומד ילד למה הוא דומה? לדיו כתובה על נייר חדש. הלימוד בימי הילדות מתקיים והוא לא ישכח במהרה. זה מבואר לעין. חכמים שיבחו גרסא דיאנקותא. וכתב הסבא מקלם זיכרונו לחיי העולם הבא, שמוכח משם שכל יום לגבי יום המחרת הוא בבחינה זו. ואדם שמבלה את ימי נעוריו בשינה, היושב בתל כי ישן דמי, היושב בתל נחשב כי ישן,
זה נקרא שינה של השחרית, דהיינו תקופת השחרות של האדם. אומרת המשנה, שינה של השחרית מוציאתו מן העולם, שאדם נותן לימיו להיות בטלים ומבוטלים. השנים חולפות, האמתחת ריקה, האדם מבוזבז. קום, תתעורר, קח את עצמך בידיים. אם היה מנצל כראוי את ימי הישיבה, לא היו לו אז דאגות וטרדות, הוא היה מאוכלי המן. למה בילה אותם בשינה? אבל כעת הוא טרוד על המחיה, על הכלכלה, שיקור ולא מיין, אין לו ראש ללימודים. אז מגיע הזמן של יין של צהריים. התקופה של הצהריים בחייו מוציאה אותו גם מן העולם, כי הוא מאבד גם בידיים תקופת חיים נוספת. נו, ברוך השם, מתבסס בעבודה, מרוויח טוב, מתפרנס בכבוד, כעת הוא יכול להקדיש כמה שעות ביום לתורה. ידוע מעשה שסיפר החפץ חיים זכר צדיק וברכה. שמעתי מעשה בגביר אחד בעל עסקים גדולים שפרש עצמו לגמרי מהבלי העולם לעסוק בתורת השם יומם ולילה, וחברו עליו אחיו ובית אביו ואנשי ביתו להחזירו לעניינו הראשון, ולא היטה להם אוזן. שאלו אותו, באיזה אופן הצלחת לפעול על עצמך לא להטות אוזן לצעקת אנשי ביתך? ויען להם ויאמר, התבוננתי במה שאמרו חכמים זיכרונם לברכה בשבת פ"ג, אין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו כאילו כבר מת. היינו שיחשוב שאילו בא מלאך המוות ולקחו והביאו אותו לדין לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא על כל העניינים שקילה בהם את זמנו להבל ולריק, והוא יוצא חייב בדין של מעלה, צועק אוי לי ואי לי על רוע מעשיי ועל רוע ענייניי, ואם בתוך כך ירשו לו לרדת תכף לעולם ויעשה תשובה, בוודאי שלא היה מתעצל אפילו רגע אחד, ולא היה מטה אוזנו כלל לדע מעסקי ביתו. אם כן יחשוב אדם בעצמו שלפי עוונותיו היה ראוי לו שימות כבר מזמן, ואם אחרי המוות היה הקדוש ברוך הוא מתנהג עמו בחסד גדול והיה נותן לו רשות לחזור בתשובה, בוודאי לא היה מתרפא מזה אפילו רגע אחד. אם כן, מה הזק עושה לו הקדוש ברוך הוא שהוא מעריך את ימי חייו בלי להמית אותו כדי שיעשה תשובה בחייו ממש? בוודאי שצריך לזרז את עצמו בכל כוחותיו לעשות תשובה על עוונותיו וללמוד התורה תמיד, ועל כל פנים להיות לו עת קבועה תמיד לתורה, ולא להטות אוזן כלל למי שרוצה להפריע לו מזה. עד כאן לשונו של החפץ חיים. מה עושה יצר הרע? משכנע את האדם שעליו לעבוד, לעמול יותר מכפי כוחותיו, עד שאין לו פנאי להקדיש עתים לתורה. ומדוע? כי עליו לדאוג לילדים, להשיא אותם, לדאוג לעתידם. זה נקרא שיחת הילדים. אמרנו ששינה של שחרית, יין של צהריים ושיחת הילדים מוציאים את האדם מן העולם. מה זה שיחת הילדים? שיש לו תירוץ עכשיו שהילדים הוא חייב לעבוד בשבילם, זה יוציא אותו מן העולם. כבר אמר הרבי מקוצק זכר צדיק לברכה, כל חייו רדוף אדם לצבור עוד ועוד. מדוע? מתי תדאג לעצמך ולרוחניותך? התשובה מוכנה בפיו, עליו לדאוג לילדים, לחנך אותם לתורה ולמצוות. אם ירצה השם, יגדלו לתפארת ויהיו בבחינת ברא מזכה אבא. אך הבנים גדלים, גם הם עצים רצים, גם הם טרודים. מדוע? כי גם הם דואגים לבנים, שבבוא העת ידאגו לבנים, שידאגו לבנים, שידאגו לבנים.
בכל דור ודור. הוא אומר, ואני משתוקק להכיר את אותו הבן המופלא שכל הדורות הקודמים דאגו לו. עד שמגיע הזמן של ישיבת בתי כנסיות של עמי הארץ. מה זה נקרא? אספר לכם, אומר. הלכתי בתל אביב, ברחוב העבודה, ליד מושב זקנים, 2 קשישים ישבו על ספסל ורבו בעקשנות. 43. לא, טעות בידך, 42. לא ספרת טוב, 43. ואני אומר לך 42. נרדמת, נמנמת, לא ראית. 43. אוטובוס עבר, החריש את האוזניים, בעלה צהל. כעת 43. לא, ענה לו חברו, כעת 44. החלטתי לזכות במצווה שפירותיה בעולם הזה ולהשכין שלום ביניהם. שאלתי, על מה אתם רבים רבוי סי? השלימו ביניהם, זוז, אתה מסתיר, זוז. הם סופרים כמה אוטובוסים עוברים כדי לבלות את הזמן. אמת, גם זה משעמם, אבל אם מתגלעת ביניהם מחלוקת, יש עניין בחיים. 2 נשמות יהודיות ירדו ממרום, מגן עדן העליון, כדי לספור אוטובוסים. באנו, מה עשינו היום? כל אחד יסתכל מה הוא עשה היום. איי, איזה בל תשחית. כמה זמן עובר לריק, כמה זמן לא מנוצל, איזה בל תשחית. הלא דברים קל וחומר, ומים המדליק נר, ומשתמש לאורו, לומד וקונה חיי עולם, אם הוא מנצל אותו כראוי. אבל אם משתמש בשמן חם, והנר לא דלק כשיעור המרבי, כמו שלמדנו בגמרא, יכול היה לנצל יותר ולא ניצל, עובר בבל תשחית. אם הדליק נר סתם ולא ניצל אותו ולא למד לאורו, על אחת כמה וכמה. ונר אדוני נשמת אדם, אם לא ישתמש בנר הזה, אוי ואבוי, מה יהיה דינו על הבל תשחית של הנר שהשם הפקיד בידו, את הנשמה הקדושה. כמה תהיה גדולה תביעה על אי ניצול מרבי. עכשיו עשינו את החשבון של הערב. התחלנו בהתחלה שצריך לעשות חשבון כל יום בבוקר ובערב. עכשיו זכינו לעשות חשבון של הערב. מחר בבוקר תעשו חשבון לבד, אתם כבר ילדים גדולים, תיקחו את הספר, ספר מוסר, תעשו חשבונו של עולם, מה אתם הולכים לעשות מחר כל היום, ובלילה תעשו עוד חשבון לבדוק מה עשיתם, ואם עשיתם, ואיך עשיתם. ואם תעשו ככה עד ראש השנה, והשתפרתם, השם ידון אתכם באשר הוא שם, ותצאו זכאים בדין. אבל תתרגלו כבר, כדאי להמשיך את זה הלאה, כי יצר הרע יש לו תפקיד להשכיח את הבן אדם ולתת לו משימות. והוא בא גם לפעמים כמו תלמיד חכם. הוא נוכל גדול. והוא הצליח להשכיב את כולם בבית הקברות. עד כאן. שנה טובה. רבי חנניהו בן עגשי אומר, עשו הגז ובחוז הקונסטרואל, לפי כוח הרמן דורסרות,
שנה מורדנו בזמן צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. רחל בת עירית מהוד השרון. השם יזכה אותה לכל מיני דמיטב לעבודתו יתברך. היא רוצה לספר איזה סיפור קצר? היא נמצאת פה? תן לה בבקשה. תן לה. תן. כן. ערב טוב, כבוד הרב. כן. לפני 3 חודשים אני לא הרגשתי טוב. היו לי כאבים בראש ובעיניים, והתחילו לי התקפי חרדה, וביקשתי ממך שתברך אותי, ולקחתי על עצמי כיסוי, ובמשך חודשיים לא אכלתי כלום, ירדתי 16 קילו, והייתי במיון, וכל יום ביקשתי ממך עוד פעם שתברך, משהו לא עבד. ואז בסוף גיליתי שזה הטלוויזיה. הוצאתי אותה מהבית, וברוך השם התחלתי להרגיש יותר טוב. לא יכלתי לצאת חודשיים מהמיטה, עשית לי פדיון נפש, ואחר כך הרופאה אמרה שאני בתת תזונה והיה חסר לי הרבה ויטמינים בגוף. לא יכלתי לתפקד עם הילדים, אמא שלי טיפלה בי. ביקשתי ממך עוד פעם ברכה שאני אוכל לבלוע ולאכול, וברוך השם הקדוש ברוך הוא שמע, ורציתי להודות לך. 3 חודשים חיכיתי להגיע לפה, כי לא יכלתי לזוז מהמיטה, אבל רק רציתי להודות לך ולהגיד לך שאני אוהבת אותך. תהיי בריאה, השם יתמיד בריאותך ותעלי במעלות התורה עם כל המשפחה ועם כלל ישראל. אמן. אמן, תודה רבה. ברוכים תהיו, כל טוב, לילה טוב. מה אתה רוצה, חונג'רי? בסרי, בוא לפה, בוא.